רגע. תקשיב. מוכרים, רואים פעם ראיתי מוכרים. חברים. חברים. הופ, הופ. מה קורה? דיברנו על ג'וקים, זה, נחפצתם? השתחררתם? נשים יותר פחות, נשים יותר ניתנות. תקשיב רגע אחד, עכשיו אני מדבר איתה, עכשיו בוא נסביר. תמיד הגבר הוא לא מפחד. עכשיו אני מדבר איתה. תקשיב. אמר ג'וקי, למה מפחדים מג'וקים? בגלל מחושים, נגיד. כל חיה שיש לה מחושים את מפחדת? לא, יש לי ככה בזה שוב. לא. לא, יפה, אז זה אומר שזה לא מחושים. אז למה, מה יש בג'וק ספציפי? ואם הייתי מוריד לו את המחושים, לא הייתי מפחדת? את באמת רואה את המחושים? את מפחדת? מפחדת גם לי לראות את המחושים. לא, הכנפיים שלו. הכנפיים, כל החיה שיש לה... רגע, רגע. אני מפחדת שהוא יעוף עליי. למה? שהוא ידבק בי. ומה יקרה? לא, אני מסביר לכם. סוג של גועל, סוג של גועל. זה מעלה, מתחילה. אני מסביר לכם, תקשיבו. תקשיבו. כל מה שיש בג'וק, אפשר למצוא אותו בחיות אחרות. הכל. נגיד שאתה רואה עכבר, אתה לא מפחד מנקום המג'וק, והוא הרבה יותר מסוכן מהג'וק. בסדר? עכשיו, מה אני בא לומר? הוא הרבה יותר מסוכן מהג'וק. גם לך שאתה מפחד פחות מג'וק, הוא הרבה יותר מסוכן מג'וק. נגיד, מה עכבר? יש משהו אחר, זה לא סוג של גועל. רגע, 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 אבל הגועל מלובש בו סוג של פחד. רגע, אני רגע רוצה להסביר. יש פה נועזי קטן. בוא ננתח את זה. למה? את מפחדת מג'וקים? את? לא מפחדת, אני ניגלת. לא מפחדת. לא מפחדת מבחינת להיות בחדר מלא ג'וקים? כן. למה את ניגלת? למה? יש גועל, הגועל הוא... תקשיבי, תקשיבי. כשאני שואל למה יש גועל, אם את חוזרת כי יש גועל, אז אנחנו לא... לא בודו עניין. שואל למה יש גועל, מה מגיל אותך? כי מה? מה יש בו? אני כשאני הרגתי אותו, פעם הראשונה יצא לו כזה ריר כזה? כן, גם בן אדם, גם בן אדם שהורגים אותו, נראה הרבה יותר גרוע מג'וק. אז גם בן אדם מגעילים אותך. פעם אחת ראיתי בן אדם מת, ואז אני לא מסתכלת על בני אדם. זה מגעיל אותי לראות, תראי את החיה הזאת, אם הורגים אותו, תראי איך זה נראה. אני שואל אותך, מה זה שונה? זה שונה, בחוויה שלי שונה. לא. זאת אומרת, זה לא שונה, אני מבינה שזה לא שונה, אבל זה אחרת, לא יודעת מה עושה את ההבדל. טוב, שהדברים שאתה לא רוצה מלובשים בג'וק. אני רוצה להסביר לכם את השכל שבדבר. תקשיבו. קודם אמרתי שהפחד מהג'וק הוא לא רציונלי. גם הסברנו למה הוא לא רציונלי. אתה בניין. אתה ג'וק, מה אתה מפחד? אין היגיון. למה אתה מפחד? כי הרגילו אותך לפחד. ולמה הראשון פחד? הראשון פחד בגלל שכנראה הג'וק עשה לו דבר רע. אוקיי? כי הג'וק נגיד הפיץ מחלה, משהו כזה נגיד, אוקיי? כי ג'וק נתפס כחיה מפיצת מחלות, נניח. אני נותן תיאור, אחר כך תחפשו עוד, תרחיבו אותו. ג'וק נתפס כחיה מפיצת מחלות, ולכן אתה פחד מהג'וק, כי מלובש בזה הפחד שלך מהמחלות. כאילו לקחו את כל הפחד ממחלות, הלבישו אותו על הג'וק, עכשיו אתה פחד מהג'וק, אתה פחד מהמחלות. אבל למה אתה מפחד ממחלות? ולכן, פחד מהג'וק הוא פחד מוצדק, כי זה לא סתם אני מפחד מהג'וק, זה מבטא את הרצון ההישרדותי שלי לא להיות חולה. אבל מצד שני, ולמה אתה כל כך מפחד ממחלות? כי הרגילו אותך שזה רע. זה בסוף חזרנו לאותה נקודה, כי אם היו מרגילים אותך שמחלות זה טוב, אז לא הייתי מפחד מחלות, ואז אתה מפחד מחלות. אתה לא דיברת על גועל, אני בכלל לא בקטע של פחד. תבדקי מה הכוונה גועל, מה זה גועל. אז בוא נבדוק מה זה גועל. כן, אז בוא נבדוק מה זה גועל. רגע, את ניגלת רק מג'וקים? לא, נכון? ומה את ניגלת? מה זה נקרא ניגאל? משהו שאת לא מסוגלת להכיל אותו, תכלס, נכון? את יכולה גם להיגאל בבן אדם, את יכולה גם להיגאל מהתנהגות, את יכולה גם להיגאל מרעיון, את יכולה להתנהג ב... יכולת להכיל את המצב. נכון. ולמה את לא יכולה להכיל איך נראה ג'וק? לא, זה לא נכון. ולפני שראית ג'וק מת, אהב ג'וקים? איך שראית אותו מת, אמרת, אני משנה כל תפיסת עולמי. שהיא תקטנה, לא אכפת לי, לא נגלתי ממנו. את שמה לב שלא ענית למה ששאלתי? שאלתי שאלה אחרת. האם עד הרגע שראית ג'וק מת, אהב ג'וקים, לא נגעלת, התאים לך סבבה. איך שראית אותו מת, חווית כזה טראומה שמאז את נגעלת מג'וקים. זה היה המצב? לא. יפה, גם לפני כן פחדת. עוד לפני שראית נגעלת. נגעלת, למה נגעלת? לא יכולתי להכיל את המצב הזה של ה... איזה מצב? אבל עוד לא ראית אותו מת. למה את נגעלת מג'וקים? לא, אז זהו, אז לא בגלל שהוא... אני לא מזדהה איתו, בקיצור. המצב שלא יכולתי להכיל את המצב, אתה מכירים את הסרט גברים בשחור? נכון, Men in Black, ששם מנסים להשמיד את הג'וקים. כן, בחלה. ואז בא איזה ג'וק ענק ומנסה להשמיד אותך. הוא אומר, מה אתה מנסה להשמיד את הג'וקים? זה המשפחה שלי, הוא פה לפניך.
תבין? ככה זה היו לפנינו, לא? נכון, מבחינה הישרדותית היו לפניך. זה שחקר ותקים. טוב, מה שבאתי לומר בסופו של דבר, זה הכל מתחיל באמונה הראשונה. יש לך אמונה, יש נפרדות, ואז כדי לפתור את בת הנפרדות, אתה מתחיל לחפש עוד אמונות. ככה זה עובד. קודם כל אתה מאמין שאתה צודק במשהו, ועכשיו יש לך שאלה, ואז אתה צריך עוד אמונות. האם זה מחויב? בשאלת השאלות, מה? האם זה מחויב שאתה... זה מחויב, שאם יש אמונה, יהיה לך עכשיו מלא צרות, ואז זה בעוד אמונות. רגע, שנייה, תשובה, עכשיו אני יכול להגיד לדבר כזה. אני... אתה מכיר את הקטע, רגע, שנייה. אני לא חייב לסנות ערבים, אבל אני בוחר לזה דבר. כן, לדוגמה, אתה לא חייב לסנוע את זה שאתה רעב. אתה בוחר לסנוע את זה שאתה רעב. דוגמה, אתה יכולת להגיד, אני אוהב את זה שאני רעב, אוהב להיות חולה. לא, למה לא? ככה אני, ככה בא לי, בא לי לסנוע, בא לי לא רוצה להיות חולה, ככה בא לי. אני דודי כאילו שזה תחושה, לא כיף, להיות חולה. כן, אבל אתה יכולת להגיד, לא בא לי, אני רוצה להגיד שזה כן כיף. חוויתי, אוקיי. לא, אבל אתה יכול לבחור, אתה יכול להגיד, וואלה, זו התחושה הכי כיפית, שאני חולה, זה כל כך כיף. תלוי באיזה זמן. יש אנשים שמתמכרים לכאב, למה לא? כן, יש כזה. אני מרגיש חי. אתה יודע, כי לפעמים אתה מרגיש מת, אתה סובד את עצמך, אה, אני חי, חי, אה, הנה כואב, אני חי. מרגיש את עצמך. אבל בזה שהוא אומר, בוא נגיד... יש תמיד את ההיפוך, עוד למטה. בזה שהוא אומר, בוא נגיד, הוא שונא ערבים, אני שונא. אז ההפוך של זה... אנלוגיה... הוא לא שונא אותם בשלמות. אם הוא שונא אותם בשלמות, הוא לא היה יכול לחשוב עליהם, אז הוא לא יודע שם כאלה. וגם אם היית אוהב מישהו בשלמות, לא היית יכול לחשוב על זה שאתה לא הוא, וגם אז לא היית יודע שהוא קיים. נכון? כי זה באותו הרצאה עם שניהם. עכשיו בוא נסביר עוד משהו. השאלת המפתח היא, איך נוצרה האמונה הראשונה? זאת שאלת השאלות. כי ברגע שנכנסת למשרד, זה כמו נגיד שאתה עכשיו רץ בתוך גלגל. למה אתה רץ? כי אתה בתוך גלגל. אבל איך בכלל נכנסתי למרוץ הזה מלכתחילה? בוא שם שם נגיד. זה כמו, תקשיב, זה כמו נגיד דוחפים אותך למשהו, עכשיו אתה מתחיל לעבוד. רגע, אבל איך בכלל נכנסתי לפה? למה אני עובד? כי אני צריך לעבוד, אבל למה אני צריך לעבוד? השאלה אם אני יכול לצאת מהגלגל הזה כדי לשאול את השאלה בכלל. אתה יכול לשאול את השאלה בתוך הגלגל, ואם תשאל, זה יוציא אותך החוצה. אתה עכשיו בתוך הגלגל. זה האמונה הראשונה, אבל איך אני יכול לדעת את זה? אתה היית, שנולדה האמונה הראשונה בתוכך. אני לא זוכר אותה. אני אגיד לך מתי נ יש לך אמונה שעליה נכנס מלא אמונות נוספות. האמונה הראשונה של האמונה הראשונה שיש נפרדות. שיש הבדל בין יש לאין, ואז במילה אני קיים, ואז במילה יש לי רצון, ואז במילה יש לי זיכרון, ואז במילה אני מפחד, וכל שאר הסיפור. השאלת המפתח היא, אבל מאיפה מגיעה האמונה הראשונה? מה, תסביר את השאלה? כי מה יכולה לחפות? זאת אומרת, למה היא מגיעה? כי מלא יש לי אמונה, כי אני רוצה לחפות על משהו אחר. אבל האמונה, ולמה אני רוצה לחפות על משהו אחר? כי אני מאמין שיש בעיה. ולמה אני מאמין שיש בעיה? כי האמונה הראשונה. נכון. למה שהייתה האמונה הראשונה? למה היא נוצרה? מה היא... מה הסיבה? איזה חסר היא באה להשלים? איזה צורך היא באה למלא? שום צורך. אין צורך, כמו שהיצות קיימת. אם הבנת את זה, אז פתרת את הבעיה של האמונה. זאת אומרת, כי אם אתה מודע לכך, שהאמונה הראשונה שלי, שעליה אני מבסס את כל החיים שלי, היא בכלל ללא שום צורך, זאת אומרת, מצד האמת לא חסר לי שום דבר, אז עכשיו אתה את כל החיים חווה אחרת. אתה מבין? אם בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אני בן אדם רציני, אני אין לי אמונות. אני בן אדם רציני, אני אין לי אמונות. בוא נעשה לי דוגמה. בוא נניח שהאמונה הראשונה זה שאני קיים. רגע, תקשיב. בן אדם יש לו אמונות, רצונות, שאיפות. עכשיו אני אומר, תגיד לי, מה אתה רוצה? אתה לא חושב שזה מיותר? אתה תגיד לי שאני עובד סתם? מה אתה זה? מה אתה לא מבין? מה אתה לא, אתה כנראה לא מבין, כנראה שעבדו עליך. עכשיו, מה הוא בעצם עושה? הוא מצמצם את עצמו. למה? כי הוא אומר, מחויב שאני אעבוד, מחויב שאני אוכל, מחויב שאני לא אסבול, מחויב. זאת אומרת, זה מחויב. אתה רוצה שאיך אתה לראות מה שאני אסבול? זה מחויב, ברור. מה אתה מדבר בכלל? זה ברור, מה, איך אתה, מה, אני לא מבין אפילו את השאלה שלך, זה מחויב שאני לא אסבול, אני לא מבין מה אתה רוצה בכלל. מחויב. עכשיו, מה בן אדם עכשיו? כשבן אדם אומר כזה דבר, מה הוא גורם? הוא בעצם אומר, תראה, מחויב שאני אמשיך לסבול, כי מחויב שאני בצמצום. אני בן אדם מסתכל פנימה, אומר, רגע, אבל כל המחויב הזה, אולי אני טועה בהכל. וואלה, אולי אני טועה בהכל. איך ששאלת את זה, הגעת לכלום. אולי אני טועה בהכל, הגעת לכלום. תראה, ברגע שהגעת לכלום, אז עכשיו כשאתה אחר כך אומר שאלות, תשובות, בקשות,
אתה מתוך המקום של אני לא באמת מחויב לזה, אני עושה את זה כי אני רוצה. מהצד הטוב ומהצד הרע. אתה מבין? אבל זה לא מתוך מחויב. אתה יודע מה מתכוון? זאת אומרת, כשאתה שואל את עצמך מאיפה באה האמונה הראשונה שלי, ואתה רואה את הכלום, אתה רואה כאילו מה היה לפני האמונה הראשונה, שזה בעצם כלום, אז בעצם זה משחרר אותך. כי אז אתה חי את כל החיים מתוך אמונה, כי הכל זה אמונה, הכל, הכל, הכל זה אמונה. אני מאמין שאתה מבין אותי. אני מאמין שאני קיים. אני מאמין שאתה פה. הכל זה אמונה. הכל זה אמונה, מהתחלה ועד הסוף. אבל אני לא נלחץ מזה. כי אני מצליח לראות את זה לפני האמונה. אני מצליח לראות את זה במקום שבו אין הבדל בכלל בין יש להם. הבנו את הנושא. עכשיו הפסקה? כן, אין שאלה. היא אמרה עם הגול. למה הגול זה מפחד? בסוף תלמדי משהו, בלי להסתבך. בסוף, גול, שנאה, כעס, רצון לנסוע לים. בסוף, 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 זה אותו דבר. אני לא מסוגל להכיל דבר מסוים. מה זה פחד? אני לא מסוגל להכיל את זה שיקרה לי משהו. מה זה גועל? אני לא מסוגל להכיל את הדבר הזה. בסוף, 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 בכל דבר. אני שונא מישהו, אני לא מסוגל להכיל את זה. אני תמיד מסוגל להכיל, לא מסוגל להכיל. אני באחד עם זה או לא אחד עם זה. נגיד, שאני לא אחד עם זה, קוראים לזה שונא, קוראים לזה כועס, קוראים לזה לא מקבל, קוראים לזה משהו, קוראים לזה מגיד, זה מילה שונה לתאר את אותו דבר. אני תקשיבי, גם בתוך הגועל עצמו יש דרגות של גועל, יש מאוד מגעיל, יש מגעיל פחות, יש... מצד אחד, גם בגועל עצמו יש הרבה סוגים. מצד שני, אין הבדל גם בין גועל לשנאה לכעס, אותו דבר. זה, מה זאת אומרת גועל? פירושו אני כועסת על הדבר הזה, לא מוכנה לקבל את זה. זה מגעיל אותי, לא רוצה את זה. נכון? אז זה אותו דבר בסוף. זה מילים שונות לתאר את אותו דבר. מצד אחד, מה? זה לא רוצה. כן, אני לא חווה אחדות. אני לא באחדות עם זה. גם מה זה לא רוצה? אני לא אחד עם זה. זה לא אני. זה שניים. זה יש, זה אין. פה יש משהו שאין שם, פה שם יש משהו שאין פה. זהו. יש, אין, שניים. אז קוראים לזה זה לא אני, קוראים לזה אני לא רוצה את זה, קוראים לזה אני שונא את זה, קוראים לזה אני לא רוצה להיות פה. אבל בסוף פירושו יש שניים. הבנו?